את עד כדי כך מסודרת לכדי זה שהיה לי זיכרון שצלתי בן אדם רגע שלפני שהוא כאילו מת היה, או הצלתי כמה בני אדם פשוט על ידי תזוזה, על ידי תלמוד, כאילו חלס לחפור ביי ביי, ועל ידי זה אם הייתי נשאר אז לא היה אחד ולא היה שתיים שהיה ניצל. ואני רק בגלל שאמרתי וואלה מספיק חרא על מה שמדובר מהניסיון שלי איך שלמדתי שזה לא בשבילי, זה מה לי ולהמשיך לשבת או להקשיב, והלכתי ובזכותי כאילו כמו ש ממש מדמה טיל שאף לכיוון ואתה פשוט מסית אותו לכיוון השני או לצד ומציל על ידי כך לא אחד ולא שתיים, ועל אחת כמה אם מדובר פה בילדים, כפי שאני אישית מאז היה לי מאוד קרבה ואכפתיות לילד, לאדם הצעיר, למי שעדיין לא הגיע לאמצע החיים, וכביכול כפי שיש כיום אנשים עובדים והולכים לישון לעומת ילדים שכביכול או יש יכול לא רק משחקים אלא גם לומדים ומפתחים דבר חדש כפי שהיה לי בשיר. זה גלגל החיים מגלגל אותנו בין אמת למת סוף דבר ולמעשה. היו עוד זמנים, זמנים לא לנו, ועכשיו באמת למי יש עוד מה לתת? ברגע שאתה נותן אתה מקנה, ואתה חושב שזה יש הרבה אנשים שהביאו דברים הרבה יותר טובים, אבל בעצם מי חרה? שאתה עושה חרה זה לא אומר שזה חרה, אולי יש התחשבות הרבה יותר אחוזה, על אחת כמה אם כל מי שסביבך אומר שזה חרה ואתה עצמך רואה את זה באופן בעל אחיזה, אז יחד גם יש הערכה כלפיך על ידי עוד כוחות וישויות שאני אישית הכרתי. ורוב מה שיש פה בגדול במערכת זה תחיו ותנו לחיות, אבל מה שבעצם זה מביא לבנליות, ומה שאני הבאתי לכדי ביטוי זה ניו סטייל, יותר נכון מי שלמד, מי שהיה לו ניסיון והוא הקנה לי זאת, שמה שמעוניינים פה במציאות זה דברים מעבר למה שיש ונראה לעין. ו שמח לשוטף מני אוסי אלף. יש מי שרואה את זה כחרטה ברטה ויש מי שעבורו אני עושה את הסרטון. שמח לשוטף.